עכשיו איפה לא יאל, רון. שנייה, אני רוצה להרוג את הזין נאו פעם. הרגתי אותך. הרגתי אותך. איזה רייג' קוויט. איזה רייג' קוויט. רייג' קוויט. רייג' קוויט. רייג' קוויט. אתה עושה כמו פייל. כי לא צריך להרוג אותי? לא, כי אתה הומו. איך מפה? בסדר. נעלבת מזה או משהו? כי אם לא, כי אם כן, אז אתה יודע. אני לא סובל אותך! לא, כי אם נעלבת, אז אתה יודע, תיכנס חזרה למשחק ואני אתן לך להרוג אותי. אני באמת לא סובל אותך! לא, מה אני עשיתי? אני אשחק עם בן אדם שמחפש לספק כמו... זה ממש לא היה בסדר מה שעשית עכשיו, זה ממש לא היה בסדר. זה אינווייט אונלי! זה ממש לא בסדר. זה ממש לא בסדר, אתה נוגע לכל החוקים. זה ממש לא בסדר. זה אינווייט אונלי! נכון, זה אינווייט אונלי. אני אגיד לך מה אני עשיתי. אז רגע, רגע, בוא אני אסביר לך משהו קטן לפני שאני הולך, סבבה? לא. זה לא משנה, אני עדיין אחזור הפארטי, זה לא משנה, זה לא משנה, האם בעיתונים שלך לא יעזור, אתה לא מבין? זה לא יעזור. זה לא הגיוני אפילו! זה הגיוני מאוד, אתה... האם בעיתונים שלך לא עוזר, אני עובר את זה כמו חמאה. אין מה לעשות, זה פשוט, זה פשוט. אני פרו בגלל זה. כן, אני לייק הבוס, אתה יודע, אני מצטרף גם אם זה האם בעיתון לי. אז בוא נס... חבל, חבל לנסות בכלל, לא! איך אתה... חבל, איך אתה מנסות בכלל, אתה יודע, לא שווה. חלאס להעיף אותי, אתה יודע, כי אני בסוף תמיד אצטרף, לא משנה מה. יאללה, באמת.